פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת חוקת, עוסקת רוב הפרשה במצוות פרה אדומה. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. ומכאן ואילך עוסקת התורה בפרטים שקשורים למצוות פרה אדומה. וכפי שכתוב בחז"ל, עד היום זכינו והיו 9 פרות אדומות, וכולנו בציפייה לפרה העשירית שאותה כבר יעשה משיח צדקנו, ואנו תקווה שבעזרת השם זה יהיה בקרוב. פרשת חוקת היא הפרשה שבאה לאחר פרשת קורח, ובעצם מסכמת את חטאי דור המדבר. אמנם בפרשה שלנו מופיע עדיין חטא מי מריבה, פרשה מוזכר גם חטא השיטים, אבל כל נושא חטא המרגלים, המתוננים, המקושש, קורח ועדתו, לאחר מכן מופיעה פרשת חוקת, למרות שאין כאן מקומה. אילו שואלים אותנו היכן למקם את פרשת חוקת עם דיני פרה אדומה, הם היו צריכים להופיע בחומש ויקרא לאחר פרשת שמיני, והיא ביום השמיני, זה היה חנוכת המשכן, ולמחרת חנוכת המשכן עשו את הפרה האדומה הראשונה, זה היה בבית בניסן. ואם כך, המקומה של פרשת פרה אדומה היה צריך להיות שם בפרשת שמיני. וכאן פרשת פרה אדומה באה כאן לאחר חטאי דור המדבר, ולא בכדי. כמה וכמה מהמפרשים אומרים שמיקומה של פרשת חוקת באה לאחר חטאי דור המדבר, כי היא התשובה להרבה מחטאי דור המדבר, זה המענה שניתן לחטאי דור המדבר. לפני שניגש לדבר על כך, נחזור רק בנקודה קטנה מאוד על מה שדיברנו כבר בשבתות שעברו במהלך השבועות האחרונים, שכל חטאי דור המדבר הם חטאים של אנשים גדולים. אם אמרנו שמי שהוביל את חטא המתוננים היה נחשון בן עמינדב, המרגלים כולם היו אנשים גדולים, כולם ראשי בני ישראל המה. המקושש, אומר תוספות במסכת בבא בתרא, לשם שמיים מתכוון, וקורח ואותם 250 ראשי סנהדראות שהצטרפו איתו, קורח מטועני הרון היה. גם קורח אדם גדול היה. עד כדי כך שהמדרש אומר עליו שהוא ואהרון היו שווים ברמה הרוחנית, כך דורשים חז"ל במדרש רבה, על הפסוק אשר יחדיו נמתיק סוד. יחדיו נמתיק סוד, אומרים חז"ל, זה אהרון וקורח ששווים היו. קורח בדרישה שלו רצה להחזיר את מידת הדין, את הנהגת מידת הדין בעולם, וגם קורח היו לו כוונות נעלות, כפי שהמרגלים רצו להשאיר את המצב של הנהגת הנס, וכפי שהמקושש רצה שעם ישראל ייכנס בו פחד מנורא מן הדין. כל אחד מהם היה לו חשבון מסוים, והזכרנו שהחטאים הללו קורא להם שלמה המלך חטאי החשבון. השם ברא את האדם ישר והמה ביקשו חשבונות רבים. באה התורה ומציינת כאן את פרשת חוקת, ופותחת בפסוק זאת חוקת התורה. שואל האור החיים הקדוש, זאת חוקת התורה? היה לו לומר זאת חוקת הטהרה, זאת חוקת הטומאה? כמו שנאמר, זאת חוקת הפסח. מדברים בדיני פרה אדומה, אז למה התורה כותבת זאת חוקת התורה? מדברים בדיני פרה, היה לו לומר זאת חוקת הפרה. ואם אתה רואה שהתורה כאן בחרה לכתוב חוקת התורה, למרות שבחומש ויקרא ישנם כמה וכמה חוקים שנמנו על מניין חוקי המצוות, משמע שבפרשה הזו, בפרשת פרה אדומה, יש בניין יסוד לעניין החוקים. ואם נבין את הבניין היסוד שישנם בעניין החוקים, נבין גם כן מדוע פרשת חוקת נכנסת כאן, בפרשה שלנו, באמצע חטאי דור המדבר או בסיומם של חטאי דור המדבר, כדי לתת מענה לכל אותם חטאים שהיו במדבר. לפני שנתחיל בעזרת השם, נעמוד על פסוק שמופיע בפרשת קדושים, לאחר פרשת האריות. מופיע בתורה שני פסוקים. בפסוק הראשון אומרת התורה, את משפטי תעשו ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם, אני השם אלוקיכם. הקדים כאן בפסוק הזה את המשפטים לחוקים. פסוק לאחר מכן אומרת התורה, ושמרתם את חוקותי
ואת משפטי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. בפסוק השני הקדים את החוקים למשפטים. שואל רב ישראל סלנטר בספרו אור ישראל, האמת היא שגם הרמב״ם עומד על כך בסוף הלכות מעילה, מדוע התורה מביאה שני פסוקים אחד אחרי השני שיש בהם אותה משמעות, והשינוי שיש בהם שבפסוק הראשון היא פותחת במשפטים ועוברת לחוקים, בפסוק השני היא פותחת בחוקים ועוברת למשפטים? למה לנו שני הפסוקים הללו? מה החידוש שבהם? ומדוע כאן פותחים במשפטים ולאחר מכן חוקים, וכאן פותחים בחוקים ולאחר מכן משפטים? רבי ישראל עומד על כך, והרמב״ם גם כן בסוף הלכות מעילה, שתכף נראה את דבריו, גם הוא מרגיש בדברים הללו, הוא מבאר ביור משלו. פרה אדומה וחוק פרה אדומה קיבלנו עוד לפני מתן תורה. כך מובא ברש"י, בפרשת בשלח, כאשר בעם ישראל במראה התנסה בניסיון קשה, לא היה מים לעדה לשתות, ושם נאמר בפסוק שהשליחו עץ אל המים וימתקו המים. אומרת התורה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. אומר רש"י במקום, במראה ניתן להם מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם, שבת, פרה אדומה ודינים. רש"י מביא שלוש מצוות, שבת, פרה אדומה ודינים, ומבארי רש"י במקום מפנים מיד לפסוק שמופיע בפרשת משפטים. פרשת משפטים, פרק כ"ד, פסוק ג', כתוב בתורה, ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים, ויען כל העם כל אחד ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. אומר רש"י במקום, שמא מצוות בני נוח, שבת, כיבוד אב ואם ופרה אדומה. רש"י כאן מחליף את הדינים עם פרה אדומה. הגם שיש שאומרים שגם צריכים להחליף את הדינים גם בפרשת בשלח, גם שם הכוונה לפרד וגם שם הכוונה לכיבוד אב ואם. אם ככה, נמצאנו למדים שמצוות פרה אדומה ניתן לעם ישראל עוד לפני קבלת התורה. וכל המפרשים שם עומדים ושואלים למה. מה העניין לתת את פרה אדומה לפני מתן תורה? בשלמה מצוות שבת, יש עוד שבתות לשמור עד כניסה, עד שיקבלו את התורה. אז יש עניין לצוות על השבת כדי שישמרו אותה. כיבוד אב ואם, צריכים לכבד את האבא והאמא עוד לפני שמגיעים להר סיני. אבל מה העניין לומר פרה אדומה, כאשר עניין פרה אדומה היה נוגע להלכה למעשה רק שנה לאחר מכן? הרי רק בבית ניסן, בשנה השנייה לשהותם במדבר, בשעה שעשו את המשכן, אז הייתה הפרה האדומה הראשונה. אם ככה, מה העניין לבוא ולידע את עם ישראל במצוות פרה אדומה כשהם עדיין נמצאים במראה? וחוץ מזה, מדוע דווקא שלושת המצוות הללו? מדוע בחר הקדוש ברוך הוא דווקא בשבת פרה אדומה וכיבוד אב ואם? על השאלה הזאת עונים המפרשים תשובה שמושתתת ובנויה על שאלת הבן החכם מתוך ארבעת הבנים שההגדה של פסח מדברת בהם. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? כותב רבינו בחיי, הפסוק אומר, וכי ישלחה בנך מחר למור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? אומר רבינו בחיי, מה זה החלוקה של עדות, חוקים ומשפטים? אומר רבינו בחיי, עדות הם המצוות המקובלות, משפטים מצוות המושכלות, וחוקים שאין טעמן נגלה בתורה. כך מבאר רבינו בחיי את החלוקה של עדות, חוקים ומשפטים. מפרשים נוספים עומדים על כך ומחלקים את החלוקה בצורה קצת שונה. עדות אלה המצוות שמעידות על הבורא יתברך, כמו שבת. השבת מעידה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בששת ימי המעשה, ושבת הוא שבת מכל מלאכה, גם אנחנו שובתים מכל מלאכה. פסח, כשאנחנו שומרים את הפסח ואוכלים מצות, אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים בתאריך הזה. בסוכות אנחנו מקיימים, כי בסוכות הושסתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. ישנם מצוות שמהוות עדות שהבורא יתברך ברא את העולם, הבורא יתברך הוציא אותנו ממצרים, הושיב אותנו בסוכות, ועוד כהנה וכהנה מצוות שקשורות לענף העדויות. ישנם מצוות
שהם משפטים. משפטים אלה מצוות שהשכל מקבל. אילו לא נאמרה המצווה, היינו מחוקקים את אותה מצווה, או שלאחר שהמצווה נחקקה, אנחנו מבינים את המצווה. כגון שפיכות דמים, גזל, אלה מצוות שגם אלמלא נכתבו בתורה, היינו מבינים שצריך לחוקק אותם. אבל ודאי כשהן כתובות בתורה מקיימים אותם, כי הדעת מקבלת אותם. ישנם מצוות שנקראים מבחינת חוקים. חוקים אלה מצוות שאין בהם היגיון, ונמנים במניין החוקים הללו בגמרא במסכת יומא בדף ס"ז עמוד ב', מונה הגמרא שם כמה וכמה מצוות שקשורות לעניין החוקים, כגון אכילת חזיר, לבישת שעטנז, חליצת יבמה, טהרת המצורע, שעיר המשתלח, ובוודאי פרה אדומה. ישנם מצוות נוספות שקשורות בעניין החוקים, ובכל המצוות שקשורות לעניין החוקים, אומר המדרש רבה כאן בפרשה שלנו, לא נאמר בהם חוקת התורה. למשל, מצוות יבמה, כאשר התורה אוסרת לשאת אשת אח, אבל כאשר האח מת בלא בנים, אומרת התורה, יבמה יבוא עליה. אם ככה, בחייו אסורה לו, מת בלא בנים, מותרת לו, והתורה כותבת בחוקה, אומר המדרש, ושמרתם את חוקותיי. ואף על פי שהתורה כותבת בחוקה, היא לא כותבת בחוקת התורה, היא כותבת ושמרתם את חוקותיי. התורה אוסרת לבישת שעטנז, זה גם כן חוק, אבל מצד שני היא מתירה ללבות שעטנז בציצית, וכאשר התורה מתירה את זה, היא כותבת את חוקותיי תשמרו, היא לא כותבת את חוקות התורה תשמרו. המצווה היחידה במניין החוקים שנאמר בחוקת התורה, זה נאמר אך ורק לגבי פרה אדומה. והשאלה היא שנשאלת היא למה? למה הקדוש ברוך הוא כשהוא בחר לתת את חוקת התורה, שישנם מצוות בתורה שנקראות חוקים, למה הוא בחר להטביע את החותמת של חוקות התורה דווקא על פרה אדומה, הגם שישנם מצוות עוד קודם לכן, שעוסקות בעניינים שנאמרו בהם חוקה, ושם נאמר רק המשפט חוק ולא מופיע העניין של חוקות התורה. ואם ככה נמצאנו למדים שפרשת פרה אדומה מהווה בניין אב לכל המצוות של חוקה שבתורה, וממנה לומדים כולם את דיני החוקים שבתורה על כל המשתמע מכך. במדרש רבה, פרשה י"ט אות ח', מופיע שגוי אחד שאל את רבן יוחנן בן זכאי, אתם עושים פרה אדומה, לוקחים פרה, שורפים אותה ומזים את אפרה על אותו אדם שנטמא בטומאת מת. אמר לו הגוי לרבן יוחנן בן זכאי, אילן עובדיה דעתון עבדין, העובדות, המעשים שאתם עושים מסביב לפרה אדומה, נראים כמעשה כשפים. זה נראה כמו כישוף. אתם מביאים פרה, שורפים אותה, קודשים אותה, לוטלים את אפרה, אחד מכם יטמא למת, מזים עליו 2-3 טיפות, ואתם אומרים לו, טיהרת. זורקים עליו 2-3 טיפות ואומרים לו, אתה טהור. מה הביאור בזה? שואל אותו גוי את רבי יוחנן בן זכאי. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, לא נכנסה בך רוח זזית מימיך? אף פעם לא נכנס לך שיגעון? אמר לו, לאו, לא היה לי אף פעם רוח של שיגעון. אמר לו רבי יוחנן, וראית אדם שנכנסה בו שיגעון? פגשת מישהו משוגע? אמר לו, הן, כן. אמר לו, מה הם עושים לו? כשהם רוצים לסלק את השיגעון ממנו, מה הם עושים? אמר לו, מביאים ניכרים, לוקחים שורשים של צמחים, ומעשנים תחתיו, שמים את זה על הגחלים, ומרביצים עליה מים והיא בורחת. שמים על זה מים, ועל זה יש עשן, וככה מסלקים את השיגעון ממנו. אמר לו רבי יוחנן לגוי, ישמעו אוזניך מה שאתה מוציא מפיך. כך היא הרוח הזאת, גם אנחנו כך מוציאים את הרוח. דכתיב, וגם את הנביאים ואת רוח הטומאה אוויר מן הארץ. מזים עליו מי נידה והוא בורח. מזים עליו מאפר פרה אדומה, והרוח הטומאה שעלינו בורחת. כך אומר רבי יוחנן בן זכאי לאותו גוי. אמרו לו תלמידיו, רבינו, לזה דחית בקנה. סיפרת לו סיפור, שיגעון, יצא, ככה יוצא שיגעון. בסדר גמור, אבל מה התשובה האמיתית? אמר להם, חייכם,
לא המת מטמא ולא המים מטהרים. אלא הקדוש ברוך הוא אמר, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אי אתה רשאי לעבור על גזרתי. דכתיב זאת חוקת התורה. לא מחפשים הסבר, זה חוק שבתורה, ובחוק שבתורה זה חקיקה, זו גזרה, ואנחנו מקיימים רק מה שהקדוש ברוך הוא גזר. לא מנסים לחפש הסבר. הגם שמקטע אחד לאחר מכן במדרש, אומר המדרש, ומה נשתנה קורבן פרה אדומה מכל קורבנות ציבור, שכל קורבנות הציבור של זכרים וזו של נקבה? אמר רב איבו, משל לבן שפחה שתינף פלטין של מלך, אמר המלך, תבוא עמו ותקנח את הצועה. כך אמר הקדוש ברוך הוא, תבוא פרה ותכפר על מעשה העגל. אז המדרש עצמו מביא סיבה למצוות פרה אדומה. אז למה רב יוחנן בן זכאי לא ענה לגוי? מה הוא שאל אותו? מה אתם עושים? זה כפרה על חטא העגל. חטא העגל, כתוצאה מזה, כפי שמבאר תכף הכלי יקר, נראה את הדברים. בחטא העגל אנחנו קיבלנו טומאת מת בחזרה, ועל ידי שלוקחים את האימא ושורפים אותה, אנחנו מטהרים מחדש את מה שהאימא עשתה בהולדת העגל. וכך מבאר באמת הכלי יקר במקום. מה פתאום תבוא האם ותקנח צועת בנה? מה הקשר שביניהם? אומר הכלי יקר, לאחר שאדם הראשון חטא נגזר עליו מיתה, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. לאחר שעם ישראל קיבל את התורה, דורשים חז"ל במדרש על הלוחות, נאמר שם חרות על הלוחות, דורשים חז"ל, אל תקריא חרות אלא חירות. דורשים חז"ל במדרש בשמות רבה, פרק מ"א, שלאחר שהאנשים קיבלו את התורה בהר סיני, קיבלו חירות ממלאך המוות. אומר הכלי יקר, שלא תחשוב שלאחר שקיבלו את התורה לא ימותו יותר אנשים. הקדוש ברוך הוא אמר לא, והוא ימה ואה 20 שנה. אבל לא יהיה יותר מוות על ידי מלאך המוות, אלא במיטת נשיקה. ועל ידי שאדם מת במיטת נשיקה, הוא לא מטמא. כי המיטת נשיקה היא על ידי הקדוש ברוך הוא. ומה שמטמא זה רק כאשר אדם שנטמא למת, שמת על ידי מלאך המוות. לאחר שקיבלו על עצמה במתן תורה את נעשה ונשמע, פסק המוות על ידי מלאך המוות, והחל המוות רק על ידי הקדוש ברוך הוא במיטת נשיקה. ואם כך המת לא מטמא, אז בעצם הפסיקה התאומה. מתי חזרה התאומה בעם ישראל, אומר הכלי יקר? בחטא העגל. לאחר שעם ישראל עשה את העגל, שוב חזרה התאומה שאנשים התחילו למות על ידי מלאך המוות. יוצא שכל תאומת המת, אומר הכלי יקר, התחילה בעגל. לכן תבוא פרה ותקנח צועת בנה. כי הפרה שהביאה את העגל, העגל הוא הביא את התאומה של המוות לעולם. כי אלמלא חטא העגל, אנשים היו מתים רק במיטת נשיקה. אם מתים במיטת נשיקה, מיטת נשיקה לא מתמת. אם היא לא מתמת, לא צריכים להיטהר. יוצא שכל הסיבה שצריכים להיטהר, זה רק בגלל שמתים על ידי מלאך המוות. באים חז"ל ואומרים, תבוא האם ותקנח את הצועה. לכן פרה היא זאת שמטהרת מטומאת המת. אם כך, יש לנו תשובה טובה מאוד לעניין הזה של פרה אדומה. על למה זה נחשב חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה? הנה, יש לנו ביור נפלא. כדי להבין את הדברים, נביא רק מה שרבינו בחיי מביא כאן, לבאר מה פירוש המילה חוקה. שואל רבינו בחיי, מה זה המילה חוקה? אומר רבינו בחיי, פרשו המפרשים, לשון חוק וגזירת מלך. כדבר שאין טעמו נודע לבריות, והטמאין עליו קניין פרה אדומה שהיא מטהרת את הטמאים ומטמאת את העוסקים בעבודה. ועיקר לשון חוקה מלשון חקיקה. כך מבאר רבינו בחיי את תחילת דבריו. בהמשך כותב רבינו בחיי, ועוד נקראים חוקים מלשון גבול. חוק הוא המילה גבול, כמו דעית בירמיהו פרק ה', אשר שמתי חול גבול לים, חוק עולם ולא יעברנו. החול הוא מהווה גבול לים, חוק עולם, זה הגבול שלו. הים לא עובר את הגבול. כך מופיע בירמיה פרק ה' ובירמיה פרק ל"א, חוקות ירח וכוכבים לאור לילה, כלומר גבולי היום והלילה. אומר רבינו בחיי, דע לך שפירוש המילה חוק פירוש הדבר גבול, ולכן
למה התורה קוראת לחוקים חוקים? אומר רבנו בחיי, להורות לנו שנעצור המחשבה מלהרהר בהם, ולא נעבור גבול מפני אומץ השגתם. דע לך, כותב רבנו בחיי, ישנם מצוות שתנסה להבין אותם, תבין. משפטים, יש להם הבנה. ישנם מצוות שהם חוקים. החוק אומר לך, עצור גבול לפניך. אל תנסה להיכנס פנימה, אל תנסה להבין את עומק המצווה, כי לעולם לא תצליח להגיע. ולכן נקראת המצווה הזאת בשם חוק, לומר גבול לפניך, אל תתקדם. וזהו בעצם מה שאמר שלמה המלך. אמרתי איך כמה? שלמה המלך אמר, אמרתי אני אנסה להבין את חוקות התורה, והיא רחוקה ממני. הבנתי שאני לא מבין את מצוות פרה אדומה. כותב הבצלבי בפרשת כי זיסו, שהיות ששלמה המלך לא הבין את פרה אדומה, אז הוא אמר, אמרתי איך כמה, עכשיו אני מבין שאת כל מצוות התורה אני לא מבין. כי כל המצוות התורה מחוברות אחת לשנייה, ואם חסרה לי חוליה אחת, פירוש הדבר שחסר לי כל טעמי המצוות. לכן הוא אומר, אמרתי איך כמה, וכשראיתי שאחד חסר לי, הבנתי שהכל רחוק ממני. אם ככה, המצווה שהיא חוק באה לומר לאדם, ישנם מצוות שתיכנס אליהן, וישנם מצוות שאסור לך להיכנס, כי זה מבחינת גבול לפניך. כך כותב הרמב״ם בסוף הלכות מעילה, מי שירצה יעיין שם בפנים דברים נפלאים של הרמב״ם, נקרא הקטע אחד שקשור אלינו. ראוי לכל אדם להתבונן במשפטי התורה הקדושה ולידע סוף עניינם כפי כוחו. כל אדם כדאי שיקח את טעמי המצוות, ינסה להבין אותם, לרדת לעומק שלהם כפי כוחו, כמה שהוא מסוגל. יש כאלה שיקח פשט, יש כאלה שרמז, יש כאלה שסוד, כל אחד לעומק שהוא יכול להגיע. ודבר שלא נמצא בו טעם, אומר הרמב״ם, למדת, אתה לא מוצא לו סיבה ולא ידע לו עילה, אל יהי קל בעיניו ולא יהרוס לעלות אל השם פנפרוץ בו, ולא תהא מחשבתו בו כמחשבתו בשאר דברי החול. ממשיך הרמב״ם מדבר על מעילה, בסוף הדברים כותב הרמב״ם כך, ולא יחשוב בהם מחשבתו כדברי החול, הרי נאמר בתורה, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי ועשיתם אותה. אמרו חכמים, ליתן שמירה ועשייה לחוקים כמשפטים. למה התורה כותבת לעשות את המשפטים כמו החוקים? לומר לך, שכמו שאתה שומר על המשפטים שאתה מבין את העמם, כך תשמור על החוקים שאינך מבין את העמם. למה? כי גם החוקים וגם המשפטים שניהם גזירת הבורא. ואם ככה, כשאנחנו שואלים את עצמנו, מדוע בסוף פרשת קדושים, בסוף פרשת העריות, מופיעים שני פסוקים, האחד מתחיל בפרשת משפטים ואחר מכן חוקים, והפסוק שבא אחריו מתחיל בחוקים ואחר מכן משפטים, אומר הרמב״ם שעליך לשמור את המצווה של חוק כמו שאתה שומר על משפט. אתה שומר על המצווה שאתה לא מבין בדיוק כמו שאתה שומר על המצווה שאתה כן מבין. ולמה לאחר מכן פותח הפסוק ומתחיל בחוקים ולאחר מכן במשפטים? אומר האור ישראל, אומר רבי ישראל סלנטר, תשובה פשוטה. כמו כשאתה לומד חוק, אתה מבין שאתה לא מבין את טעמי המצווה, כי חוק זה דבר שהוא אין לו היגיון, כך בשעה שאתה לומד משפט, ואתה חושב שאתה מבין את טעמי המצווה, דע לך שאתה לא מבין את טעמי המצווה. כי גם אם אתה חושב שאתה מבין את טעמה של המצווה, עדיין לא הגעת להתחלת ההבנה של מצווה אחת ממצוות התורה, אפילו שמדובר במצווה שהיא משפט. אם כך הם פני הדברים, נוכל להבין שפרשת פרה אדומה היא הפרשה שמהווה אבן יסוד לכל דיני החוקים. באה התורה ואומרת, זאת חוקת התורה. כל מצוות התורה, הגם שהם משפטים ואתה מנסה להבין אותם, דע לך שכל מצוות התורה כמוהם כחוקים. אין לך הבנה בהם, כמו שאמר רבי יוחנן בן זכאי לתלמידיו, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריהם. בין אם אתה מבין, בין אם אתה לא מבין. ולכן, עם אלה פני הדברים אנחנו יכולים להבין, שגם אם אתה לומד את המשפטים ואתה מבין אותם, נקודת היסוד שאתה מתחיל ללמוד את זה, אני לא מקיים את המצווה משום שאני מבין אותה.
אני מקיים את המצווה כי כך ציווה הבורא. לאחר מכן תנסה להבין מדוע יש את הטעם של המצווה הזו. את הדברים הללו כותב הבית הלוי בפרשת כי תישא, ושם מבאר הבית הלוי את החיבור של פרה אדומה לעגל. כותב הלוי, הבית הלוי נקרא את הדברים בקיצור: מפרה אדומה יתברר לאדם דאינו יודע מאומה מכל מצוות שבתורה. פרשת פרה אדומה זה הבניין יסוד, שאדם לא מבין שום דבר ממצוות שבתורה. וממילא, כותב הבית הלוי, כל התורה חוקה היא. ממילא כל מצוות התורה, גם העדות וגם המשפטים, הם חוק. ונמצא מדברינו, דפרה אדומה הוא סייג וגדר גדול לאדם המתבונן בשכלו לחקור אחר טעמי המצוות, לבל ייכשל בהם לדון אחר שכלו ולהרוס ולומר, אנוכי הרואה לדעת טעמה. שאף אחד לא יחשוב שהוא מבין את טעמי המצוות, ועל ידי זה יוכל להיכשל ולהוסיף או לגרוע. הוא יגיד, אני מבין, אני מבין, אני עושה ככה. כמו שאמר שלמה המלך, האם הסיבה היא שאסור להרבות נשים משום שהם יתו את לבבו? אומר שלמה המלך, אני ארבה ולא יסירו את לבבי. אם אתה תתחיל לעמוד על טעמי המצוות, ממילא אתה תוכל להכריע בכל מיני דברים. לא כך הם פני הדברים, אומר הבית הלוי, אלא עליך לעשות כפי שקיבלנו מרבותינו, על פי כללי התורה וההלכה, מבלי לנטות מאומה מדברי השולחן ערוך, כיוון שהוא יודע בעצמו שאינו יודע עומק של דברים. ומצוות פרה אדומה, כותב הבית הלוי, ומנגד למעשה העגל, זה בדיוק פרה, תבוא פרה ותקנה הפצועת בינה, והוא סייג וגדר שלא להיכשל עוד ברעיונות כאלה, לבדות מליבו עבודות ומעשים חדשים שלא נתקבלו מרבותינו. ולכן זה הפירוש תבוא האם ותקנח צועד בינה. מצוות פרה אדומה הייתה עוד לפני חטא העגל, כותב בית הלוי, היא עוד הייתה במראה, אלא שמחמת הפרה האדומה שהיא חוק, זה שמירה שלא ייכשלו בדברים הדומים לחטא העגל. ממשיך הבית הלוי ואומר רעיון נפלא: חטא העגל, על פי מה שהלכנו בשבועות האחרונים, אינם כפשוטם של דברים, שאנשים באו ורצו לעשות עגל, רצו לעשות להם עבודה זרה. הרמב"ן מפורש כותב שאם נאמר שחטא העגל הוא עבודה זרה, איך יכול להיות שמשה רבינו לא ירד מההר והרג את אהרון שעשה את העגל? אלא אומר הרמב"ן, חטא העגל היה רצון שלהם לדמות שתקשר בינם לבין הבורא. כי זה משה האיש, לא ידענו מהיה לו, אומר הרמב"ן. רצו שיהיה להם במקום משה מורה דרך, אומר הרמב"ן. הם רצו מישהו שיקשר בינם לבין הבורא, לא שהם רצו עגל. וכותב הבית הלוי שזה שמשה רבינו התחנן לקדוש ברוך הוא, הוא ראה כי עמך הגוי הזה. פירוש, אומר הבית הלוי, כי חטאם לא היה מחמת שרצו לסור מעבודתו חלילה, אלא אדרבה, עיקר הדבר היה לסיבת שוקתם שיהיה קרבתם אליך. עם ישראל לא רוצה להתנתק מהקדוש ברוך הוא לרגע. הם חששו שמשה הלך ואין להם יותר קשר, לכן הם עשו את העגל הזה. אם ככה, אומר הבית הלוי, יוצא שהחטא הזה היה לא חטא של רצון לכפור בקדוש ברוך הוא, לעבוד עבודה זרה. זה היה חטא של חשבון. הם רצו להישאר דבוקים יותר בקדוש ברוך הוא, מעין מה שראינו במרגלים, שהם רצו להיות הנהגה של נס. אם ככה, אנחנו יכולים להבין טוב מאוד. חטאו של אדם הראשון היה חטא בחשבון, כפי שאומר שלמה המלך, והמה ביקשו חשבונות רבים. והחטא הזה פסק במתן תורה. בשעה שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אומרת הגמרא במסכת שבת דף קוף ממבב, פסקה זו המתן. באותו זמן פסקה זו המה, משום שהם קיבלו על עצמם עול של עבדות מחדש. אם ככה יוצא שבמתן תורה תוקן חטא העגל. אבל מתי זה חזר? בשעה שעם ישראל חזר לעשות את העגל, והעגל שוב היה חטא בחשבון, שוב חזר עליהם הזו המה של חטא אדם הראשון. אם ככה, בשעה שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, הם מקבלים על עצמם עול של עבדות, ועבד עושה מה שהאדון מצווה אותו, זה תיקון לחטא העגל. באותו רגע שזה תיקון לחטא של אדם הראשון, אבל באותו רגע שהם חוזרים ועושים את העגל, והעגל זה שוב מחשבה של חשבון, חוזרת הזוהמה של חטא אדם הראשון.
ולכן אומר הבית הלוי שפרשת פרה אדומה זה תיקון לחטא העגל. כי פרשת פרה אדומה זה זאת חוקת התורה. אתה תקיים את המצוות שבתורה מדין חוקה חקקתי, גזרה גזרתי ואין לך רשות לערער אחריה, זה מהווה תיקון לחטא העגל. אנחנו לא עושים חשבונות, עושים מה שהקדוש ברוך הוא ציווה מבלי לחשב חשבונות. על פי זה אנחנו יכולים להבין טוב מאוד. בחודש אדר אנחנו קוראים ארבעה פרשיות. מתחילים פרשת שקלים, זכור, פרה ופרשת החודש. רבותינו אומרים שארבע פרשיות הם כנגד ארבע פרשיות שבתפילין. בתפילין יש לנו גם כן ארבע פרשיות. קדש, והיה כביחה, שמע והיה עם שמוע. יוצא שפרשת שמע היא כנגד פרשת פרה. פרשת פרה היא השלישית במניין הפרשיות, וגם פרשת שמע היא כנגד הפרשייה השלישית שבתפילין. והגמרא במסכת ברכות אומרת, למה קדמה שמע לבעיה עם שמוע? ששמע יש בה קבלת עול מאחות שמיים, והיה עם שמוע קבלת עול מצוות. יוצא על פי זה, שכמו שפרשת שמע יש בה קבלת עול מלכות שמיים, כך במצוות פרה, כל העניין של פרה אדומה זה קבלת עול של חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. אם ככה הם פני הדברים, אנחנו יכולים להבין מדוע פרשת פרה היא המסיימת את כל חטאי דור המדבר. כל חטאי דור המדבר, כפי שדיברנו בשבוע שעבר, היו חטאים שינקו מחטא אדם הראשון, חטאים של חשבון. המתוננים ברשות נחשון בן עמינדב רצו, הקדוש ברוך הוא אמר שהעבודה עוברת מהבכורים ללוי, והם רצו לעבוד במשכן. המרגלים רצו להישאר בהנהגה של נס. המקושש רצה להכניס פחד ואימה. קורח רצה להחזיר את מידת הדין. קורח בא ושאל את משה רבינו שאלה, כמו שאומר המדרש. אתה אומר שחוץ אחד של תחלת פותר את כל הציצית. מה קורה אם אדם יש לו טלית שכולה תחלת? יצטרך תחלת או לא יצטרך חוץ של תחלת? אמר לו משה, ודאי שכן. אמר קורח, איך יכול להיות? אם חוט אחד של תחלת פותר את כל הטלית, אז בגד שכולו תחלת יצטרך תחלת. למה? קורח עשה חשבון. מה הטעם שצריך תחלת בציצית? ורבותינו, צריך תחלת בציצית, כי התחלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. אז אם אדם יראה חוץ של תחלת, הוא יתאחר בקדוש ברוך הוא. אמר קורח, אם ככה, אז אם אדם יש לו כל הבגד שלו תחלת, אז הוא כל הזמן ישקור את הקדוש ברוך הוא. אבל החשבון הזה הוא לא חשבון נכון. כי אלה שגרים מול הים וכל היום רואים תחלת, זה אנשים שהכי פחות זוכרים את הקדוש ברוך הוא. לא הפשט הוא כשאתה נמצא מול כחול, אתה נזכר בקדוש ברוך הוא. יש סגולה מיוחדת בחוץ של התחלת שבציטית, שהיא זאת שמסייעת. מה החשבון לומר? יש לי תלית שכולה תחלת, אז אם אלה כל הציטית תהיה פתורה. באה התורה ואומרת, כל חטאי דור המדבר הם חטאים של חשבון. כולן יונקים מחטאו של אדם הראשון. התשובה לכך, לא לקיים מצוות, כי אנחנו מבינים את הטעם. אנחנו מקיימים מצוות כי התורה כך רצתה, הקדוש ברוך הוא כך ציווה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. ולכן פותחת התורה ואומרת, זאת חוקת התורה ולא זאת חוקת הפרה. כי מכאן הוא בניין אב לכל החוקות שבתורה ולכל המשפטים שבתורה. ולכן בפרשת קדושים פותחת התורה ואומרת בהתחלה את משפטיי ואת חוקותיי. כמו שאתה מקיים את המשפט שאתה מבין אותו, כך תקיים את החוקים שאתה לא מבין. ולאחר מכן חוזרת התורה ואומרת את חוקותיי ואת משפטיי. כמו שאתה לומד את פרשת החוקים ואתה מבין שאתה לא מבין טעמי המקרא, כך תלמד את פרשת משפטים, שגם אם אתה מבין את טעמי המקרא, תבין שאתה עדיין לא מבין את אפס קצהו של טעמה של מצווה אחת. אם כך הם פני הדברים, אנחנו יכולים עכשיו לגשת ולסגור את המעגל לגבי שמשון, שאודותיו אנחנו מדברים בשבועות האחרונים. כל זה מתחבר לנושא אחד שקשור לפרשת חוקת. במדרש רבה לוקח המדרש את עניין חוקות התורה ועובר איתם ביחד לגבי הנהגות הבריאה. כמו שאתה מבין שישנם מצוות שאתה לא מבין, כמו חוקות התורה,
תבין שישנם הנגות בבריאה שאתה לא מבין. משה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, צדיק ורע לו ורשע וטוב לו. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, הודיעני נא את דרכיך. כמו שאתה מבין שיש חוקות במצוות שאתה לא מבין, כמו שאומר רבינו בחיי מבחינת עצור גבול לפניך, חוק מלשון גבול, ישנם הנגות בבריאה שאתה לא מבין אותן. אם אתה יודע ואתה ניגש לנושא מתוך ידיעה שאתה לא יודע, גם אם אני לא יודע את העמה של מקרא, אני מקיים את המצווה כפשוטה, כי כך גזר הקדוש ברוך הוא. לאחר שאתה ניגש אל העניין מתוך ידיעה שאתה לא יודע, עכשיו אתה יכול לגשת לבאר. כלפי מה הדברים אמורים? אומר המדרש, פרשת חוקת, פרשה י"ט, במדרש רבה, אות א', מי ייתן טהור מטמא לא אחד. פסוק שמופיע בספר איוב בפרק י"ד, אומר איוב, מי ייתן טהור מטמא? מי הוא זה שיכול להוציא טהרה מתוך טומאה? לא אחד, רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. אומר המדרש, על מה התכוון איוב? כגון אברהם מטרח. זה שהקדוש ברוך הוא הוציא את אברהם אבינו, אבי האומה הישראלית, מטרח, יצרן פסלים. איך אתה מבין שאברהם אבינו, האבא של עם ישראל, יוצא מיצרן פסלים, מטרח? איך אתה מבין? אין לזה הבנה. איך אתה מבין שחזקיה, שהגמרא במסכת סנהדרין אומרת, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח וסנחריב גוג ומגוג? מי האבא של חזקיה? מלך רשע מרושע כמו אחז. איך אתה מבין שהקדוש ברוך הוא מוציא את המשיח מאחז? אומר המדרש, איך אתה מבין שיושיה יוצא מעמון? מרדכי היהודי, שכל נס הפורים נזקף לזכותו, מי היה אבא שלו? שימי בן גירה. שימי בן גירה הוא האבא של מרדכי, הוא זה שקילל את דוד, רצה לסקול אותו, הוא האבא של מרדכי היהודי. אתה לא מבין את זה. זה שישראל יוצאים מעובדי כוכבים, זה שהעולם הבא יוצא מהעולם הזה, איך אתה מבין את זה? אומר המדרש, תנינן תמן, בהרת כגריס באדם תמה. אם לאדם יש צרעת בגודל של גריס, תמה, יש לו בהרת בגודל של גריס. פרחה בכולו, אם הוא נהיה מלמעלה עד למטה, יש לו את הבהרת, טהור. איך אתה מבין את זה? בגודל של כגריס הוא תמה, מלמעלה עד למטה טהור, יש איזה היגיון? אומר המדרש ואומר, מי ציווה כן, מי גזר כן, לא יחידו של עולם, זה גזרת מלך. ממשיך המדרש ואומר, תנינן תמן, האישה שמת ולדה במאיה, האישה הרחמנא ליצלן שהעובר במעיים של המת, והושיטה החיה את ידה, המיילדת הכניסה את היד פנימה כדי לבדוק אם העובר חי או מת, ומצא שהוא מת, היא נגעה בעובר, נגעה בו החיה, היא טמאה תומת שיבה, היא נגעה בילד מת, היא טמאה תומת מת. אומר המדרש, האישה שנושאת את העובר ברחמה, היא בעצם מובילה את המת, היא טהורה. איך אתה יכול להבין את זה? זאת שנגעה במת, טמאה, וזאת שמובילה את המת, היא האמבולנס. והיא טמאה, היא טהורה, איך אתה מבין דבר כזה? לכאורה זה נגד ההיגיון. אלא מה? חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. ממשיך המדרש ואומר, תנינן תמן, המת בבית, הבית טהור. כל זמן שהמת נמצא בתוך הרחם של האמא, האמא טהורה. יצא מתוכו, אם המת יצא מתוכה, הרי הוא טמא. מי עשה כן, מי גזר כן, לא יחידו של עולם. תנינן תמן, העוסקים בפרה, מתחילה ועד סוף מטמאים, ומצד שני, היא זאת שמטהרת. מה זה? אמר הקדוש ברוך הוא, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אי אתה רשאי לעבור על גזרתי. מה אומר כאן המדרש? המדרש בעצם בא לומר לנו דבר אחד. כמו שאתה מבין שישנם מצוות שאתה לא מבין את טעמם, ישנם הנקות בבריאה שאתה לא מבין את טעמם. זה שאברהם יוצא מטרח, זה שחזקיה יוצא מאחז, זה שאתה רואה את הקדוש ברוך הוא מוביל מהלכים שאתה לא מבין אותם, זה חלק מזאת חוקות התורה. כמו שבחוקות התורה אתה לא מבין הכל, כך תבין שישנם הנגות בבריאה שגם בהם אתה לא מבין הכל. כל זה מהווה הקדמה לקראת מה שאנחנו הולכים לומר עכשיו. אחד הדברים שמהווים סתרי תורה ואינם ביכולת ההבנה של בן תמותה, מה פתאום שיגר הקדוש ברוך הוא
את שמשון לתמנה. מה שלח אותו לחפש שם אישה מפלישתים? אין לנו הבנה בזה. זה אחד מסתרי תורה שעליהם נאמר, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. זה דומה לאברהם מטרח, זה דומה למרדכי משמעי, זה הנגות שעליהם נאמר, זאת חוקת התורה. אנחנו אחרי שאנחנו יודעים להבין, שאנחנו לא מבינים, מכאן אנחנו יכולים לגשת להבנה, לנסות ובכל אופן להבין. אחרי שאנחנו יודעים שזה חוק, עכשיו אנחנו יכולים לגשת ולנסות להעמיק ולהבין מה כתוב שם. מי שפותח עבורנו את הצוהר לעולמו של שמשון הוא הארי הקדוש בספר הליקוטים, וכך מופיע בספר ליקוטי תורה של הארי. את עיקרם של דברים ניתן לראות בהרחבה בספר באר משה על ספר שופטים. מי שירצה יעיין קו נוסף בספר מכתב מאליהו חלק ב' של הרב דסלר, מופיע גם בעמוד, בחלק ב' עמוד 140 והלך. ומהלך נוסף מופיע בספרו של רב צדוק הכהן מלובלין, גם זה מהלך נוסף לביורו של העניין של שמשון. כולם יונקים ממקור אחד, הארי הקדוש, וכל אחד מכאן הולך בדרכו שלו. אם נחזור ונשנן את הדברים שאמרנו לפני שנבין מה רוצה הארי הקדוש, עלינו לדעת שהקדוש ברוך הוא הביא לעולם את מנוח ואת אשתו הסלפונית, שני אנשים גדולים שהמדרש אומר איש אחד, אומר המדרש איש אחד ושמו מנוח, כל מקום שנאמר אחד הוא המיוחד שבדורו. האישה הסלפונית הייתה חשובה מהאחד שבדורו. אומר המדרש שהרי נגלה למלאך פעמיים, מה שלא נגלה למלוח, ללמדך שהאישה הסלפונית חשובה יותר. הקדוש ברוך הוא שולח מלאך לומר לאישה שברגע שהיא תהיה מעוברת אסור לה לשתות יין. למה? מה מונח בדמות הזאת שנקראת שמשון? כותב הארי הקדוש, הקדוש ברוך הוא רצה לשלוח לעולם הזה אדם בן תמותה שאמור כאדם יחיד לתקן את חטאו של אדם הראשון. ולכן הוא בחר להביא את האדם הזה בבית של שני גדולי עולם כמו מנוח ואשתו הסלפונית, ששם מגדל האדם שבא לתקן את חטאו של אדם הראשון. לחטא של אדם הראשון, כותב הארי הקדוש, ישנם כמה וכמה שלבים. הראשון שבהם, כאשר הוא שמע לכל אשתו, שהאישה שמע לכל הנחש, וכאשר הוא התפתה לקחת ולאכול מעץ הדעת, שעץ הדעת עליו נאמר, וכי תאווה הוא לעיניים. יש כאן גם חטא שקשור, שהוא שמע בקול אשתו, ועל כך הקדוש ברוך הוא באמת כועס עליו, יען ששמעת לכל אשתך. וחטא נוסף יש כאן בעניין הזה של תאווה לעיניים. הארי הקדוש מוצא לכך רמז בדברי הפסוק שמופיע לאחר ששמשון מוצא את האישה בתמנה. אומר שמשון להורים שלו לקחת את האישה הזאת. למה? כתוב בפסוק כי תואנה הוא מבקש מפלישתים. ההורים לא ידעו, אומר הפסוק, כי מהשם הוא, כי תואנה הוא מבקש מפלישתים. אומר הארי הקדוש, תואנה בחסר וו כתיב, תף א' נון ה', תאנה הוא מבקש מפלישתים. לשמשון יש תיקון של חטא אדם הראשון, ולמאן דאמר גפן היה נאסר על האמא שלו לשתות יין, ובוודאי שעליו נאסר לשתות יין, ולמאן דאמר תאנה הייתה החטא של אדם הראשון באכילה מעץ הדעת, על זה נאמר תואנה הוא מבקש, אל תקריא תואנה אלא תאנה הוא מבקש. ממשיך הארי הקדוש ומבאר את הדברים, ולפני שניכנס לעומקם של דברים אני רוצה רק להקדים הקדמה. זה ודאי שאנחנו שומעים את השמות של המקום שאליו ירד שמשון כדי למצוא את אותה אישה מפלישתים, שהמקום הזה נקרא תמנה, וירש שמשון תמנתה. אומרים חז"ל, בתמנה היה מקור ההולדת של משיח צדקנו. מצאנו את זה בפסוק בתורה בפרשת וישב,
שם כתוב ההיא בית בעת ההיא וירד יהודה, ושם כתוב ויעל יהודה תמנתה, יהודה עלה לתמנה. אצל שמשון כתוב וירד שמשון תמנתה, וחז"ל עומדים על כך שאצל שמשון זאת הייתה ירידה, אצל יהודה זאת הייתה עלייה. המדרש בבראשית רבה פרק פ"ה אומר רב שמואל בר נחמן, הוא פותח בפסוק שמופיע בספר ירמיה בפרק כ"ט: כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם, נאום השם. אני יודע מה אני חושב ואני יודע מה אני עושה, אומר הקדוש ברוך הוא. האמינו לי שכל מה שאתם רואים מחשבות שאתם לא מבינים אותי, האמינו לי שהכל זה לטובתכם, מחשבות שלום ולא לרעה, לתת לכם אחרית ותקווה. גם אם אתם רואים הנהגות שאתם לא מבינים, תאמינו לי שאני מבין מה שאתם חושבים, מה מונח כאן בסתרי הבריאה, אבל תאמינו שהכל מחשבות שלום ולא רעה, שום דבר זה לא לרעתכם. זוהי הפתיחה שפותח המדרש של רב שמואל בר נחמן לבאר את הירידה של יהודה לתמנה. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, שבטים עוסקים במכירתו של יוסף, השבטים מוכרים את יוסף, יעקב עוסק בשקו ותעניתו, יעקב יושב באבל, הבן שלו יוסף בן הזיכונים שלו נעלם, יהודה עוסק בלחפש אישה, והקדוש ברוך הוא בורא אורו של משיח. כל התהליך הזה שהקדוש ברוך הוא סיבב את המכירה של יוסף והאחים הורידו את יהודה מגדולתו בגלל זה, הכל זה כדי לברוא אורו של משיח. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע את המחשבות שאתם חושבים עליי, אבל האמינו לי שכל מה שאני עושה זה מחשבות שלום ולא לרעה. חז"ל אומרים שיהודה נשא אישה כנענית, כך כתוב בפסוק: וירא שם יהודה בת איש כנעני ושמו שוע ויקחיה. אומר המדרש, כיוון שנטלה, אמר הקדוש ברוך הוא, המלך המשיח עתיד לעמוד מיהודה, והלך זה ונטל אישה כנענית. המשיח אמור לצאת מיהודה והוא לוקח אישה מכנען. אלא מה אני עושה? מביא עלילות ומסיע את בנו לתמר, ותמר ביתו של שם. אמר הקדוש ברוך הוא, תמות כנענית, שנאמר ותמת שם בת שוע אשת יהודה, ימותו בניה, שנאמר וימת ער ועונן, כדי שידבק יהודה בתמר שהיא כהנת ביתו של שם בנוח, וכאן תצא שולשלת המלוכה. מכאן יתחיל מחשבה של תחילת בריאתו של המשיח. תראו איך הכל מתנהל בצורה כזאת, הוא נקח אישה כנענית, הקדוש ברוך הוא הורג אותה, שני הבנים מתים, הכל כדי שהוא ינסה לתמר, והכל כדי שיצא משם משיח, וכל זה נמצא בתמנה, המקום שבו נוצר המשיח. שמשון גם הוא מגיע לתמנה, ושמשון מגיע לתמנתה, כאן כתוב וירד שמשון תמנתה. מאיפה השורש והיניקה של הדברים? ששמשון נברא כדי לתקן את חטאו של אדם הראשון. המקור של הדברים מופיע באגדת בראשית, בפרק נון ג', אומר המדרש כך: שבע עקרות הם כנגד שבעת ימי בראשית. בבריאה היו שבע עקרות, וכנגדם השבע עקרות הם כנגד שבעת ימי בראשית. הראשונה שרה, העקרה הראשונה היא שרה אימנו, דכתיבה תהי שרה עקרה, והיא כנגד היום הראשון בבריאה. ומה נברא ביום הראשון? שמיים וארץ. בעלה של זו הקנאו לקדוש ברוך הוא את השמיים והארץ, שנאמר ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ. ההכרה השנייה זו היא רבקה, שנאמר ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי ההכרה היא, והיא כנגד היום השני. ומה נברא ביום השני? הרקיע, שנאמר היא רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים. אף רבקה הולידה שניים, יעקב ועשיו, שנאמר ואבדיל אתכם מן העמים. השלישית היא לאה,
שנאמר ויער השם כי שנואה ויפתח את רחמה, היא כנגד היום השלישי. הוא כתיב בו תדשה הארץ דשא. וראובן בנה של לאה היה, שנאמר וילך ראובן בימי קציר חיטים. הרביעית זוהי רחל, כנגד היום הרביעי. ומה כתיב בו, מה נברא ביום הרביעי? שמש, ירח, כוכבים ומזלות, שנאמר ויאמר אלוקים יהי מאורות. עמד יוסף בנה של רחל והם השתחוו לו, שנאמר והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. החמישית זוהי חנה. חנה נבראה כנגד היום החמישי לבריאה. מה נברא ביום החמישי לבריאה? העופות, שנאמר ואופי עופף על הארץ. חן היה שמואל בנה של חנה, כעוף הזה, שפורח ממקום למקום ומדינה למדינה, וסופו חוזר לכנו. וכך נאמר אצל שמואל, והלך מדי שנה בשנה וגומר, הוא תשובתו הרמת הגישם ביתו. היום השישי של הבריאה הוא כנגד ההכרה השישית שבבריאה. מי ההכרה השישית? זוהי הצללפונית, אמו של שמשון, שנאמר, ושם אחותם הצללפונית, זה פסוק בספר דברי הימים ד', שנבראה כנגד היום השישי. ומה נברא ביום השישי? אדם. אומר המדרש, ומה היה לאדם? מה העונש שקיבל אדם הראשון? מת ביד אשתו, שנאמר, ולאדם אמר, אף שמשון בנה של הצללפונית מת על ידי אשתו, שנאמר, ויחזו פלישתים וינקרו את עיניו. יוצא שמקור הדברים של הארי הקדוש הוא במדרש הזה, ההכרה השישית זוהי הצללפונית, ששמשון נברא כנגד אדם הראשון. ההכרה השביעית זוהי ציון, וזה כנגד שבת קודש, כנגד היום השביעי. מה כתיב בו וינח ביום השביעי? ובציון נאמר זאת מנוחתי עד יד. ועל כך אמר ישעיהו הנביא, רני הכרה לא ילדה. עד כאן דברי המדרש באגדת בראשית. יוצא על פי זה שביום השישי לבריאה נברא שמשון, ושמשון הוא כנגד נברא אדם הראשון, והכרה השישית בבריאה זוהי האישה הסלפונית שילדה את שמשון, שהוא כנגד אדם הראשון. המפרשים עומדים על כך בהרחבה, שלשמשון ניתנו כוחות מעין דוגמה של מעלה. המדרש בפרקי דרבי אליעזר פרק נ"ג, אומר המדרש, שישה נדמו לאדם הראשון, שישה אנשים קיבלו כוחות מעין אדם הראשון, אומר המדרש, וכולם נהרגו. ואילו הם? שמשון בכוחו ונהרג בכוחו, שאול בקומתו ונהרג בקומתו, עשאל במרוצתו ונהרג במרוצתו, יושיעה בנחיריו ונהרג בנחיריו, צדקיה בעיניו, שנאמר עברו את עיניו, אבשלום בשערו ונתלה בשערו. כשאומרים על שמשון שהיה כמו אדם הראשון בכוחו, אומר המהר"ל על הגמרא שאומרת ששמשון בין כתפיו 60 אמה, אומר המהר"ל, ביאור הדברים, כמו שנאמר אצל אדם הראשון, שקומתו הייתה לפני חטא אדם הראשון, מהארץ עד השמיים, והכוונה היא למעלות רוחניות, ולאחר שהקדוש ברוך הוא שוחטה, הקדוש ברוך הוא הנמיך את קומתו למאה אמה, כמו שאומרת הגמרא בחגיגה, אותו דבר היה שמשון בכתפיים שלו 60 אמה. 60, אומר המהר"ל, זוהי מדרגת השלימות שעליה התכוון הפסוק, 60 גיבורים סביב לה. אלה 60 הכוחות שמקיפים את האדם, כפי שהמלבי"ם מדבר על כך בהרחבה בפרשת בראשית, דיברנו על כך בעבר. אומר המדרש בבראשית רבה, בפרק צ"ח, המשיח תפקידו לעבוד יחידי, המשיח תפקידו להכפיף את כל העולם לעבודת השם. ובשעה שראה יעקב אבינו את שמשון, אמר דן ידי נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח. היה בטוח יעקב אבינו ששמשון הוא המשיח. כיוון שראה אותו שמת, אמר לישועתך קיוויתי השם. רבותינו אומרים ששמשון פעל בדיוק כמו הנחש, ועל זה הוא כיוון עליו יהי דן נחש. הנחש, אומר המדרש,
אם אתה מלכה אותו בזנבו, אתה מלכה אותו במאב, לא קורה לו כלום. מתי הנחש נפגע? כשאתה פוגע בו בראשו. כך שמשון קשרו אותו בידיו, ברגליו, שום דבר לא פגע בו, רק באותו רגע שפגעו בו בראשו. המדרש ממשיך ואומר, דן ידין עמו כאחד, אומר המדרש, כיחידו של עולם שאינו צריך סיוע. אומר המדרש, כל הבהמות החיות והעופות זוגות זוגות הולכים, והנחש הולך לו יחידי. כך שמשון כל הפעולות שלו היו פעולות של יחידי, לכן הוא נקרא שמשון. זו הגדולה של שמשון, שהיה מעין גבורה של מעלה, כמו שאומר הפרקי דרבי אליעזר. אצל שמשון מצאנו שנשלח לתקן את חטא אדם הראשון, אבל במקום לתקן את חטא אדם הראשון, באה התורה ובאים הפסוקים בנביא ומעידים ששמשון הלך אחר עיניו. הקדוש ברוך הוא שלח אותו לפלישתים, הוא שלח אותו לקחת אישה ותמנע, וזה אמרנו שזה אחד מסתרי הבריאה, מעין אברהם מטרח ומעין חזקיה מאחז ומעין מרדכי משמעי. נתן לו הקדוש ברוך הוא תפקיד לרדת לתמנע ולשאת שם אישה, וכאשר הוא הולך לשאת שם את האישה, הוא אומר להורים שלו, כי ישרה היא בעיניי, קחו לה להיותה לאישה, כי ישרה היא בעיניי. אומרים חז"ל, שמשון אחר עיניו הלך. שמשון, במקום לתקן את חטא אדם הראשון, שהתפקיד שלו היה לא ללכת אחר עיניו, כי אדם הראשון הלך אחרי העיניים שלו, שנאמר ותאווה הוא לעיניים, שמשון קלקל בכך שהוא אמר, קחו אותה לי לאישה, כי ישרה היא בעיניי. מצאנו עוד דבר, ששמשון בא לתקן את חטא אדם הראשון, וזה שאדם הראשון נשמע לכל אשתו, ולאחר שהוא נשמע לכל אשתו, אכל מעץ הדעת. הפסוקים בספר שופטים שעוסקים בשמשון יודעים לספר פעמיים ששמשון ידע למצוא סוד. כאשר הוא הרג את כפיר האריה ושיסה אותו, יודע הפסוק לספר שהוא לא סיפר להורים שלו מהמעשה הזה. כאשר הוא מצא לאחר מכן כברת דבורים בתוך נבלת האריה, שוב יודע הפסוק לספר שהוא לקח משם דבש, והוא לא סיפר להורים שלו מאיפה הוא לקח את הדבש הזה. מצאו הפסוקים הללו להעביר לנו מסר, שמשון יודע למצוא סוד. שמשון יודע לעמוד בפיתויים. אם כתוב שהוא לא גילה, יש משמעות לעניין הזה, למה הפסוק מגלה לנו שהוא לא גילה. אם כתוב שהוא לא גילה, פירוש הדבר שהוא עבד מול פיתויים כן לגלות, והוא עמד בכך. למה באה ההקדמה הזאת? ההקדמה הזאת באה לומר לנו שכאשר שמשון לקח את האישה מפלישתים, והוא ראה בכך נבואה, אומר הכלי יקר, הוא ראה בכך את הפסוק, יהי דן נחש עלי דרך, עליו לקחת את האישה ששייכת לאבון הנחש, כותב הכלי יקר, משום שיש בה עדיין זוהמת הנחש, כי רק בעם ישראל פסקה הזוהמה, וצל אומות העולם נשארה הזוהמה, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת תקוף ממב, עלי דרך בצורה של נישואים, כי דרך זה לשון של נישואים, כמו שאומרת הגמרא בתחילת קידושין, כי כן דרך גבר בעלמה, המילה דרך היא לשון של נישואים. אם ככה, שמשון הלך לחטט את האישה מתמנע, וכל העניינים שנעשו מסביב לאישה מתמנע, צלחה עליו רוח השם. אם תשימו לב לכל הפסוקים שמדברים, שהוא זכה שצלחה עליו רוח השם 4 פעמים, כל זה מסביב האישה בתמנע. למה? כי שם היה לו תפקיד, לשם הוא היה צריך להגיע. אבל שמשון הלך והרחיב את התפקיד שלו לנשים נוספות, אחת בעזה והשלישית היא דלילה. רבותינו מגלים לנו שלכן שלח לו הקדוש ברוך הוא כפיר עריות, כדי שילחם עם הכפיר וישסע אותו, להעביר לשמשון מסר שלא יפחד להיכנס לתוך פלישתים לשסע אותם. לשמשון היה תפקיד. לאחר ששמשון חזר לשאת את האישה הזאת שהייתה בתמנע, זימן לו הקדוש ברוך הוא דבש בתוך נבלת האריה. למה דבש בנבלת האריה? מה הסוד הגדול שרצה הקדוש ברוך הוא להעביר לו? אומרים המפרשים רעיון נפלא.
הדבש כידוע לכולם היה צריך להיות אסור באכילה, שהגמרא במסכת בחורות אומרת היוצא מן התמה תמה. כל דבר שיוצא מן התמה אז צריך להיות תמה. למשל חלב שיוצא מן הגמלים הוא תמה, הגמל תמה, אז גם התוצרת שהוא רוצה גם כן תמה. אם ככה, איך אתה יכול להתיר דבש באכילה ולא דבש זה היוצא מן התמה, אתה מתיר את זה באכילה? אומרת הגמרא במסכת בחורות דף זין שהדבורה היא לא מכניסה את הדבש אל קרבה ומוציאה אותו החוצה. הדבורה אוספת את הצוף מהפרחים ומעבירה אותם אל הכברת. יש לה צינור שבאמצעותו היא מעבירה. אומרים חז"ל, אילו הייתה מכניסה את הדבש פנימה ומוציאה אותו החוצה, זה היה אסור באכילה בדין כל היוצא מן התמה תמה. ואתמול אמר לי מישהו שלכן הדבורה נקראת דבורה, היא משמשת כשירותי דברור. היא מעבירה רק את הדבש ממקום למקום. ולכן אומר הרמב"ם, הלכות מאכלות אסורות, שהדבש מותר באכילה משום שאינו מתמצית גופן, אלא קונסים אותו מן העשבים בתוך פיהם ומקיעים אותם בכברת, כדי שימצאו לאכול אותו בימות הגשמים. כך מבארים המפרשים, שלח הקדוש ברוך הוא את הכברת בתוך נבלת האריה לומר לשמשון, התפקיד שלך הוא לקחת את הדבש שצריך להוציא מפלישתים, את אותה אישה שנמצאת מפלישתים, להוציא אותה החוצה משם. זה התפקיד שלך. התפקיד שלך הוא לא להתערב פנימה בתוך הפלישתים, להשתמש כמו הדבורה, להוציא מה שצריך מפלישתים, להינקם בהם כמו שהתפקיד שנתן לך הקדוש ברוך הוא, ולא להרחיב את התפקיד למעגלים נוספים. אבל שמשון, כותב לנו הרב דסלר בספרו, שמשון רצה להרחיב את מה שהוא זכה בכוחו של הבורא, בכוח העצום. שמשון ראה שהקדוש ברוך הוא נתן לו כוחות עצומים. החליט שמשון לנצל את הכוחות האלה כדי להכניע את כל העם הפלישתי תחת יד השם. אני רוצה להקריא קטע אחד מדבריו של הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו חלק ב', עמוד 266. כותב הרב דסלר כך: ואף שתחילת דרכו של שמשון הייתה על פי רצון השם, בהמשך עשה שמשון פעולות שלא היו על פי רצון השם, ונכנס אל תוך הפלישתים מתוך רצון להכפיף את כולם לעבודת השם. הוא בטח בכוחו ובגבורתו כי יעלה בידו לעשות כן, למרות שלא נצטווה לשאת עוד נשים פלישתיות, אלא את האישה התמנית. וזו הייתה טעותו של שמשון שיוכל להגיע אל התיקון השלם, על ידי הבאת הפלישתים לאמונה בשם, בזכות כוחו וגבורתו. אבל לא היה הדור ראוי לכך. כותב הרב דסלר ששמשון רצה לנצל את הכוח שלו כדי להביא את אומות העולם לכפיפות מוחלטת לבורא יתברך, מהבחינה של יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך תשבע כל לשון. התפקיד שהמשיח יעשה, שכל האומות כולם יבואו ויכפיפו את עצמם בפני הבורא יתברך. בתפקיד הזה כשל שמשון. התפקיד הזה הוא כשל משום שהוא עשה חשבון שהוא יוכל לעשות את זה. כדאי לו להיכנס לתוך האומה הפלישתית ולנסות ולהכפיף אותה לבורא. וכאן הייתה טעותו, שהטעות הזאת יונקת מאותה טעות שטעה אדם הראשון, שנכנס אל תוך הרע וחשב שהוא יכניס לתוכו את הרע ויצליח להתגבר עליו. באה דלילה והכניע אותו והביאה אותו אל המוות, כמו שאומר המדרש הגדול בראשית, אדם הראשון אשתו הרגה אותו, גם שמשון אשתו הביאה להריגתו. שלא נטעה, שמשון היה בו את התכונות של משיח. יעקב אבינו ראה אותו כמשיח, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. בספר דברי טובה הוא מביא שכאשר שמשון עקר את הדלתות של עזה, כתוב שם: וישכב שמשון עד חצי הלילה, ויהי בחצי הלילה ויאחוז בדלתות שער העיר ובשתי המזוזות, ויסיים עם הבריח וישם על כתפיו ויעלם אל ראש ההר אשר על פני חברון. אומר בעל הטורים שמות י"ב: ויקם בחצי הלילה, ג' פעמים במסורה בחצי הלילה. עושה הקדוש ברוך הוא ניסים לצדיקים בחצי הלילה.
כותב מרן הגאון רבי חיים קניבסקי בספרו למכסה עתיק בשם הרוקח, שאותו חצי לילה שהיה שמשון אצל האישה בעזה הוא לילה סדר. שהוא עקר את הדלתות הללו, יש בזה מסר לתחילת דרכו של המשיח. למה? משום שהנביא ירמיהו בפרק ממהי אומר, כה אמר השם למשיחו לקורש, אשר החזקתי בימינו לרדד לפניו גויים ומותני מלאכים אפתח, לפתוח לפניו דלתות ושערים לא ייסגרו, דלתות נחושה אשבר ובריחי ברזל אגדיה. שמשון בתפקידו כמשיח רצה לעקור את הבריחים, לעקור את הדלתות, כי זה תחילת העבודה של המשיח, כמו שאומר הנביא ירמיהו. אם ככה, שמשון היה בטוח שבכוחו וביכולתו להכפיף את הפלישתים לעבודת השם ולהביא לתיקון של יכירו וידעו כל יושבי תבל. אבל החטא הזה היה חטא בחשבון. הוא חשב שזה תפקידו, אבל כל מה שנאמר שהשם היה עמו, שהוא זכה לסייעתא דשמיא, זה היה רק בשעה שהוא היה נשוי לאישה בתמנע, ולא יותר מזה. מכאן ואילך שמשון הלך והתקדם מעבר למה שרצה הקדוש ברוך הוא, וכמו שכותב הרב דסלר בספרו. כל זה בא ללמד אותנו את היסוד שכתוב בפרשת חוקת. זאת חוקת התורה. פרשת חוקת היא הבניין אב לכל התורה כולה. בשעה שאנחנו מקיימים את מצוות התורה, בשעה אנחנו מקיימים את ציוויו של הקדוש ברוך הוא, עלינו לדעת חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. בשעה שאדם זה הקף שלו בעבודת השם, הרי מעבדו של עולם, הרי מעבדו של מלכו של עולם, מבחינת נעשה ונשמע, כל מה שאתה אומר אני מקיים, בכך זה אנחנו מתקנים את חטאו של אדם הראשון. תבוא האם ותקנח צועת בנה, כאשר אנחנו מקיימים את המצווה של פרה אדומה בתור חוק. חוק זה התיקון, גבול שמת, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. זה התיקון של כל חטאי דור המדבר, וזה התיקון השלם שכולנו מקווים בעזרת השם, כפי שפתחנו את השיעור, 9 פרות אדומות היו עד כה, כולנו בציפייה לפרה העשירית שיעשה משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. גדל מצדש מרבה, ועל מיליון הכל תלמידי תמיד המדעת כמו